הנושא שלנו הפעם זה הקשר בין הנוכרים לבית המקדש. האם יש לנוכרים מה לחפש בחצרות בית השם, בירושלים, מקדש השם שנועד לעם ישראל? אבל מסתבר שלהפך, הראשונים בעולם שהביאו קורבנות זה דווקא בני נוח, הנושא הזה מתחיל מהאדם הראשון, קין והבל, שהביאו קורבנות לפני הקדוש ברוך הוא. וכמובן גם נוח, אחרי המבול, נוח מביא את הקורבנות ונאמר בו, וירח השם את ריח הניחוח, ויאמר לא אוסיף להכות עוד את כל חי כאשר עשיתי. כלומר, קורבנות של נוח מרצים את הקדוש ברוך הוא עד כדי כך שהקדוש ברוך הוא נשבע שלא יביא עוד מבול לעולם. הווה אומר, גם נוכרי שמביא קורבן זה דבר רצוי לפני הקדוש ברוך הוא. יש לנו אחת הדוגמאות, וכאשר המלאכים שיוצאים עם יונה הנביא בספינה, מתרגשת עליהם שערה והם לא מוצאים את עצמם, ובסוף משליחים אותו אל הים, ובסופו של דבר הם זובחים זבחים לקדוש ברוך הוא, ככה טוב, יזבחו זבחים. כלומר, לפי דעות שונות, הם הגיעו לירושלים, ואחרי שנדרו נדרים בספינה, הביאו בסוף את הקורבנות לירושלים, ויש לנו שאפילו התגיירו. והוא אומר, גם גוי יכול להקריב ולהיות שותף לנעשה במקדש. אחת הדוגמאות היפות, זה שדווקא בית שני הוקם בידי דריווש, והוא זה שציווה על ישראל להביא קורבנות שיתפללו עליו ויקריבו עליו קורבנות לשלומו, לשלום משפחתו, אפילו ציווה על השכנים בארץ ישראל באותם ימים שהיו עוינים את העם היהודי, חייב אותם לעלות לירושלים קורבנות ולהפריש מלח וסולת וכל מה שהמקדש צריך. אבל יש פעמים שדווקא הגויים נוטלים חלק חשוב בהקרבת קורבנות במקדש. יש לנו איזשהו סיפור מאוד מעניין במסכת זבחים, זה היה כבר לאחר החורבן, אבל זה דווקא מלמד אותנו עד כמה קורבן נוכרי יקר וחשוב. יש שם סיפור על איפרה הורמיז, אשתו של שבור מלכה, מלך באזור אשור, שהיא החליטה שהיא רוצה להקריב קורבן, ואז היא שלחה לרבה, שלחה להודעה, אני מבקשת לך, תקריב בשבילי קורבן. כל התלמידים נדהמו, אבל לא עם מקדש, הוא יקריב קורבן, לאיפרה הורמיז, אמר, אין שום בעיה. אנחנו נקריב לקורבן על פי ההלכה. ואז הוא תדרך את התלמידים שלו, תלכו ליד הנהר, תמצאו מקום שבו הנהר שוטף, המים נקיים, מקום שיש סרטון, כלומר מקום חדש, שלפני כן לא הלכו שם אנשים, על המקום החדש הזה תבנו מזבח, תיקחו אש חדשה, לא שלקחתם אותה מקום אחר, תציתו אש חדשה, שהמקריבים, הגויים ילבשו יפה, אבל אתם רק תתדרכו אותם מסביב, כלומר, אתם לא תתלו חלק בהקרמת הקורבן, אלא רק הנוכרים. ככה מלכו והקריאו קורבן למען אותה מלכה שרצה להקריא קורבן אפילו שהבית חרב. למען האמת, ככה גם פוסק הרמב״ם להלכה, סוף הלכות מעשי הקורבנות, שגם היום, מי שרוצה, גוי שרוצה להקריב קורבן בארצות הברית או ביפן או באיזושהי פינה אחרת בעולם, הולך, בונה במה, מקריב קורבן, וזה קורבן, קורבן שיסודו בתורת ישראל. כך שיש לנו עסק עם הלכה מאוד מיוחדת, ורואים פה שהנושא של מקדש זה לא בלעדי של עם ישראל, אלא יש פה איזושהי שותפות בעובדה שאפשר לעבוד את הקדוש ברוך הוא על ידי הקורבנות אפילו לגוי. ובאמת היו גויים שהביאו קורבנות למקדש. כידוע, הסיפור הידוע על הקיסר ברומא. הקיסר ברומא ששלח ערב המלחמה והמרד הגדול בירושלים, שלח קורבנות
שם נוצרה בעיה, כיוון שבר קמצא יצר מום בעין של הקורבן, כדי שהיהודים לא יקריבו אותו, ואז הוא יבוא למלך, הקיסר מספר שמרדו בך היהודים. כיוון שבדרך כלל הקריבו, והמלכות מעצמה הביאה קורבן. אבל שם במקרה ההוא באמת נוצר מצב שזה קירב את החורבן וגם מחלוקת פנימית בתוך בין היהודים. כי עיקרון גוי יכול להקריב קורבן, אבל כידוע לנו במקדש היה מקום שנקרא חיל, שם היה שלט מאבן שהודיע שהגוי יכול להתקרב עד החיל, אבל לא להיכנס מעבר לכך. ולמה? משום שהאזור של העזרה והאיכה זה כבר מקום קדוש, ורק יהודים או כהנים יכולים להיכנס ולהקריב את הקורבן, אבל הוא עומד בחוץ, הוא יכול להשקיף על מקום המזבח ולראות איך מקריבים את קורבנו מבחוץ, מן החצר, דרך, ישנו שער מיוחד שנקרא שער המים, דרכו הוא יוכל לראות את המזבח ואיך הכהן עומד על המזבח ומקריב את קורבנו. השאלה שמעסיקה אותנו בין השאר, האם גוי יכול לתרום למקדש, לבניין ולכלים? גם בזה ישנם הלכות, קיימת הסתייגות בהלכה. כלומר, כך היה בימי עזרא ונחמיה, שהגויים רצו לתרום, ועזרא אמר, לא לכם ולנו לבנות הבית, אנחנו בונים לבד. ולמה? יש חשש שכשגוי מעורב בדברים, הוא אחר כך יכול להתחיל לעכב את הבניין ולהפריע דווקא כיוון שהוא מעורב. ולכן הקפידו עזרא ונחמיה לבנות את הבית על טהרת העם היהודי, אבל מבחינת ההלכה, כל עוד, וכך נקבע להלכה, שכל עוד הגוי לא תורם דבר מסוים, כלומר, דבר מוגדר שכתוב עליו, כדרכנו היום, יש שלט, פלוני אלמוני, תרם למשל לשכה מסוימת המקדש, זה כבר דבר ש... לא, מבחינת ההלכה אין לעשות אותו, כל עוד שהוא תורם וזה לא דבר מסוים, לכלים ולבניין יכול בהחלט לתרום את תרומתו. יתר על כן, אנחנו יודעים שכך אומר הרס"ג, רבנו סעדיה גאון, יש על זה גם מדרשים, שלעתיד לבוא הגויים יבואו ויבנו חלקים במקדש, כתוב בנו בני נכר חומותייך, כלומר, אין הכוונה שיעשו את זה רק בהתנדבות, אבל כל אמצעי הבניין שקיימים היום בעולם, אפשר להשתמש בהם על ידי מומחים לבנייה, אומנים שונים, והם יהיו חלק מהבניין. עד כדי כך, וזה דבר מאוד מעניין, מדרש שיר השירים שמר על הפסוק, השבעתי אתכם בנות ירושלים. מי זה בנות ירושלים? זה העמים הסובבים את ירושלים. שהן מבחינת בנות לירושלים המפוארת, השבעתי אתכם בנות ירושלים, אומרים חז"ל בשיר השירים, מה השבועה? שאתם תבנו יחד עם ישראל את בית המקדש. אומרים חז"ל, למה? בשביל מה צריך את הגויים שהם יבואו לבנות? אומרים חכמינו זכרונם לברכה, שישראל ילמדו לקח מן הגויים. הנה גוי בא, מתוך פחד, מתוך יראה. בא ובונה את המקדש. אנחנו, כשאנחנו מקיימים את המצוות מתוך אהבת השם, אומרים כל ואהבת את השם אלוקיך וכל אהבך, ודאי שאנחנו צריכים לבנות את המקדש בהתלהבות ובשמחה. וזה רמז גם לנו עצמנו, שכנראה אנחנו עוד לא מספיק מלאים את האהבה הגדולה, גם לא את היראה הגדולה לקום ולבנות מקדש. בשעה שאצל הגויים בעולם כיום קיימת התעוררות גדולה מאוד בקשר למקדש, אנחנו רואים את זה במכון המקדש, באים עשרות אלפים שנוחים מכל קצווי תבל ומרגישים שהמקדש חסר להם. זו תוכחה גדולה לכולנו, איפה אנחנו? איפה אתם? עם ישראל, היקה! ראו את הגויים, אני מוכרח לציין שממש בימים אלה ישנו שליח של המכון, הרב ריצ'מן, שהוא פועל עם בני נוח בארצות הברית, אלה שעוזבים את הנצרות ועוברים לקיים שבע במצוות נוח, חלקם אפילו מתחתנים תחת חופה מיוחדת לפי ההלכה שמיישמים אותה היום לגבי נישואים של בני נוח, ועוד הרבה הלכות מאוד מיוחדות
של שבע מצוות בני נוח, ממש במילה נערכת סעודה גדולה בארצות הברית, בטקסס, ושם יופיעו אנשים חשובים, והנושא של הסעודה יהיה בניין בית המקדש בירושלים. גויים, בני נוח, ושוב לקח לכולנו. להסתכל וקבל תוכחה פשוטה מן העובדה שגויים חפצים בבניין המקדש, גויים חפצים בקורבן, קורבן זה לשון התקרבות לקדוש ברוך הוא. אנחנו לצערנו, יש לצערנו עוד לא מעט אדישות בתוכנו שאפשר להתנער ממנה, שנזכה כולנו לחוות מחדש את חוויית בניין המקדש והקרבת הקורבנות. ואולי נסיים ועוד משפט שמתאר את מה שיהיה באחרית הימים, וזה גם כן תוכחה. כתוב, היה מדי חודש בחודשו, מדי שבת בשבתו, יבוא כל מסר להשתחוות לפניי, אמר השם, אומרים חז"ל במדרש, איך יבוא מדי חודש בחודשו, מדי שבת בשבתו? פעם היה כדי להגיע לארץ ישראל, היה לוקח הרבה זמן. אומרים חז"ל, באים האבים בבוקר, כלומר, בא הענן בבוקר, והאנשים עולים על הענן, וענן נוסע לארץ ישראל, מביא אותם למקדש, משתחווים, מקריבים קורבנות, וענן מחזיר אותם בערב. לכאורה, מה הדמיון הזה של עננים שיקחו אנשים? היום אנחנו יודעים, יש מטוסים, אתה עולה על מטוס מארצות הברית, אתה יכול להיות תוך מספר שעות בארץ ישראל, יכול להיות בירושלים, ואולי גם לחזור באותו יום. כך שחז"ל ראו בעיני רוחם איך העולם כולו שואף להגיע לירושלים, שנזכה כולנו לראות את ירושלים ותפארתה, ועם ישראל עולה בראש של בית המקדש, וכמובן הדבר גם ימלא את כל עמי העולם בתוכן של קדושה ושל טהרה, שנזכה לראות אותה במהרה בימינו, אמן ואמן.